70 על 70, 70 הסכתים על 70 שנות אורנים. 70 על 70, 70 הסכתים על 70 שנות אורנים, ואנחנו עם עוד לבנה אה, קטנה בכל המבנה הגדול-גדול הזה של אורנים. אנחנו עם תמי לבנה, שלום תמי. שלום וברכה. רק תתקרבי קצת למיקרופון, זהו, מצוין. תמי לבנה... אה, אני רציתי לפתוח את השיחה הזאת בהיה פה שמח לפני שנולדתי. שמח, ספרי קצת על שמח. שין מ, כ. אתה מרשה לי לקחת אותך יותר למרחקים. תקחי אותי, אני אוהב. אני בשמחה אספר על שמח כי זאת תקופה מופלאה ואני תכף אגיע אליה. אני רק אומרת, אם יש, לה, יש לי את ההזדמנות להיות פה ולספר סיפור, אז uh, השנה הייתה 1955. Okay. ההורים שלי החליטו, הגיעו לקיבוץ גברעם, חיו בקיבוץ גברעם, אני לא אספר את הסיפור, אבל הם החליטו לסיים את פרשת הקיבוץ, וכמו שזה היה בשעתו, חבר עוזר לחבר, היה פה באורנים, היה מנהל חשבונות שהיה עוזב הקיבוץ, וכך הוא מצא לאבא שלי עבודה באורנים, וואו, במחלקת הבניין. וואו, מדהים. ולאימא שלי... במחסן בגדים. אני הייתי בת שלוש וחצי. כשהגענו לפה, לא גרנו בשכונה של אורנים, כי כל הדירות היו תפוסות. היום נשאר שם כן, רק כמו... יגאל וגנר. ו... אני... כבר לא, אבל 아, אני כבר... עזב, הרסו עזב. את הבניין, נורא חבל. אוקיי, אבל... כן. אבל כל המבנה, זה כן. היו ממש מגורים של מרצים ועובדי כן, כן. אורנים, ואז מצאו לנו בשיכון עממי ברחוב מרדכי בדבעון. בשנים הראשונות, כשהייתי בת שלוש וחצי, והגיע החופש הגדול, אמא שלי לקחה אותי לאורנים. ו... והרח... והטיפוס על ו... ה... כל הסביבה הזאת, כל אורנים, מדהימה. הייתה שונה לגמרי. זה היה חצי קיבוץ, היה חדר אוכל, היה מחסן בגדים, היא עבדה במחסן הבגדים. נכון. ולימים כש... ו... ואני ביליתי פה כילדה שמשחקת. לימים היא... היא הצליחה להגשים את חלומה וללמוד באורנים ולסיים והייתה מורה בהמשך. חלפו שנים, הרבה שנים. זמן חולף. והתפנה מקום של... מקום במקום שנקרא מרכז שמח באורנים, שזה שילוב מחשב בחינוך. כבר שם טוב, שמח. והשמח היה ממש שמח. מי שניהל אותו בשעתו היה מייקל עופר, שהיה אז סמנכל אורנים. אישיות uh, יוצאת, אישיות הוא ברשימה uh, שלי. מדהימה. Uh, לפני הכל הוא לא היה איש חינוך. Okay. לפני הכל, והוא בא מהחינוך. זה מאוד מאוד חשוב. ואני הייתי שם, והצטרף יורם פארן, מגבעת חיים uh, איחוד, mm -hmm. שהוא גם עסק בתחום הזה. עכשיו, אנחנו מדברים על שנת 86' שאני הגעתי, שכבר היו מחשבים לפני כן. היו מחשבים, eh, כבר דיברו שהמחשב, היו, eh, התחילו המחשבים הקטנים, והתחילה ההבנה שהמחשב eh, יחליף את המורה בכלל. עד היום, אז, כשאני חושבת על זה, זה כי... ואני חושבת על המציאות של 2020, ואני חושבת על וחולה, אז, קורונה וכולי, ולימודים מקוונים. וחשבו שהמחשב ילמד את התלמיד, ואין צורך יותר במורים, זה היה... וחשבו, בהכשרת מורים, התפיסה הייתה, אני הגעתי למזכירות, הגעתי כעובדת מינהלית. התפיסה <תפיסה> הייתה שילמדו את המחשבים, הגיעו בוגרי מחשבים לאורנים כמורים למחשבים, <תפיסה> והתפיסה <תפיסה> הייתה להכשיר את המורים לדעת, לתכנת לתלמידים של עצמה, שלהם לומדות. על ידי פעמיים בשבוע קורס <תפיסה> של, של שעתיים, <תפיסה> <תפיסה> לימדו אותם בייסיק <תפיסה> ואחר yeah, כך <תפיסה> לוגו. לוגו. היה טירוף. סטודנטים היו אומללים, המורים היו, המציאות הייתה מטורפת. ומייקל, יורם ואני הסתכלנו על התופעה. אנחנו, אף אחד מאיתנו לא היה אז מרצה, בכלל לא היה לי עוד את התואר המתאים, שום דבר. כן. והבנו שקורה פה משהו מוזר ובלתי מתקבל על הדעת. ברור. והתחלנו לחשוב מה זה, מה זה אומר מחשב למערכת החינוך. וכל התפיסה הייתה שונה, אבל ממש... התחלנו לעשות את זה במחתרת, הקמנו השתלמות ולאט לאט כשהקורסים התחילו אמ�, להתפרק והתחילו אמ�, ומה, ומה שקרה שם שאנשים צעקו ומרדו אני הייתי נכנסת למלא מקום ממש מת... עבדנו במתחם וזה <מד> היה מאוד uh, לא פורמלי ולהסתכל על כל הסביבה הזאת בצורה שונה לגמרי. לא ידעתי בייסיק, לא ידעתי לוגו, אני לא הייתי שייכת לעולם הזה. אבל אני הבנתי, אני באה מתחום החינוך, ואני הבנתי שאם אתה יכול לכתוב, למחוק, לכתוב, להוסיף, מבלי לכתוב מחדש, יש פה משהו מאוד מאוד גדול שיכול לשנות עולם שלם. ברור. שאז לא הבינו את זה בכלל. מעבדי התמלילים היו שייכים למזכירות. לא היו בכלל, לא חשבו שזה כלי חינוכי, שיהיה צרוד שאפשר כן. לעשות איתו דברים מופלאים. ואז זה התחיל, ו, ולצד זה הבנו על מה זה פאורפוינט. מה, מה אפשר לעשות עם פאורפוינט? מה אפשר לעשות? עניאל מעבד תמלילים, איך אפשר לשפר את הכתיבה? באמצעות מה... יכולתי לעב... סמסטר שלם ללמד ולא לסיים ו... ומכאן התחיל השינוי עד שאנחנו קיבלנו עד שהמורים פשוט פרשו לאט לאט וש... ותוכנית הלימודים השתנתה mm -hmm. ואז התחילו לחשוב באמת על הרעיון של שילוב המחשב בחינוך אבל גם כאן כל מערכת החינוך וכולם מאוד מאוד התבלבלו כי גם משרד החינוך כל הזמן ראו את הפתרון ואת הדבר בעצם החדרת הטכנולוגיה, ושכחו לגמרי את האנשים ואת החינוך לעבודה הרבה. בסביבה טכנולוגית. כן. אנחנו רואים את זה היום, היום פשוט ו... ואז בתי ספר רכשו מחשבים, כיתות מחשבים, בלי לחשוב מה עושים עם המחשבים. והיו בלי סוף כתבות איך אפשר הלמה, לגדל עציצים על המחשבים. כן, זה די עמד כאבן של להופכין. וזה שאין לא עמד כאבן לא ל... ממש ללא הופכין. לא לא עכשיו, מפה זה התפתח. כתבתי חוברת על איינשטיין, איך עובדים, וחוברת תרגילים, איך ללמוד. ואחרי זה התחלנו עם וורד, שזה היה עולם שלם, וורד אחד, וורד שלוש. שיניתם את התפיסה בעצם. כל הזמן היינו בתנועה. כל הזמן היינו בתנועה עם מה שקורה. ו וזה לחיות כל הזמן תוך כדי שינוי. כל הזמן. זה לפעמים היה מאוד מבהיל, כי עד שאתה לומד משהו אחד... כבר זה, זה עולם שמתפתח נורא מהר. העולם שמשתנה, אל... ופתאום הגיעו אתרים, ופתאום בוא... הגיע זה, ופתאום הגיע... אז, אז זה היה לחיות כל הזמן תוך כדי שינוי, וזה היה מאוד מבהיל. זה מביל. כמו ללמוד רפואה. אם אתה תקוע לפני 30-40 שנה, אתה לא רופא כל כך טוב, אתה כל... צריך ללמוד ולהתפתח. ו... עם... כל דבר. כן, כל... כן, ברור. בעצם כל תחום, ואני חושבת שהיום, וזה לחיות גם בעולם לא ודאי. בעולם שהוא כל הזמן משתנה. וההבנה הזאת היא הדבר הכי חשוב. מה הקסם של אורנים בעינייך? ויש פה קסם. אני שואל את השאלה הזאת את כולם. אני מין סקר כזה. מה הקסם של אורנים? חלק אומרים המקום, חלק אומרים האנשים, חלק אומרים הגישה לא פורמלית וכולי וכולי. וכו וכו'. מה שלך? הקסם שלי? של המקום. קודם כל, כל בעינייך. יום, ללא יוצא מן הכלל, כל יום, לבוא לאורנים, והיום אני... ענק. ההליכה <תרוב> בשביל. עכשיו אני גרה קרוב, אבל המעבר הוא כל כך גדול, לבוא לקמפוס, להגיע לקמפוס ירוק. שונה מאוד משאר הקמפוסים. שונה <תרבה> מכל קמפוס <תרבה> אחר. <תרבה> <הח> החברות הכי טובות שלי הם עדיין, <תרבה> <תרבה> יש לי קבוצה <תרבה> של חברות שאנחנו עדיין, כולנו פנסיונריות, אבל כל ההיכרות שלנו נעשתה פה, <תרבה> במקום הזה. והקסם הפרטי הפרטי שלי זאת הייתה חוויית ההוראה שהיא הייתה קצת שונה ואני הייתי שמחה אולי להגיד עליה כמה מילים תגיד אפילו הרבה מילים חוויית ההוראה שלי הייתה חוויה מאוד עוצמתית זה אני היה לי את החופש לעשות מה שאני מאמינה בו באופן בדיוק. מוחלט שהוא נכון ומתאים בדיוק. לסטודנטים ולי והידיעה הזאת המקום הזה והמקום שנתנו לי קורסים נפלאים באמת יצאתי כבר מעולם המחשבים והגעתי ל... היו לי סמינריונים גם למלח וגם, וגם אה, סדנת סדנאות סטאז שהמקום היה להתקרב ובמקום להשמיע את עצמי לשמוע את הסטודנט ועוד יותר מזה לראות את הסטודנט זה היה בשבילי המסר הכי גדול, קודם כל לבוא לתוך ה... ברגע שיש לי קורס, לבוא עם, עם המון אהבה, לבוא עם המון אהבה והרבה מקצועיות והמון המון הקשבה. ולה ולהיות במקום של להקשיב, וברגע שאתה מקשיב, אתה מגלה עולם שלם. אז אין לך תלמיד שמפריע לך, אין לך תלמיד שקשה לך, כי אתה רואה אותו. אם קשה לך, אז קשה לו. לא. ואם קשה לו, לא, אתה צריך להבין שקשה לו. לא. ואז אתה ניגש אליו. והחוויה הזאת, אני הצלחתי לסיים עד הרגע האחרון עם חיוך גדול על הפנים. איזה מתנה גדולה, זה? ואהבה גדולה נפלאה. וזאת בעצם המתנה הכי גדולה שקיבלתי. זאת ההזדמנות להתקרב הכי הרבה אל עצמי ולעשות משהו הכי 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 משמעותי לי. וכשאני עשיתי את, מדהים שאת את זה. כשאני עשיתי את הסמינריונים שלי, והיינו, הקטע הכי קשה הוא היה למצוא את ה... איזה נושא, mm -hmm. תמיד אמרתי להם, תחפשו את הנושא שהוא ייקח אתכם הכי קדימה, הנושא שהוא הכי הכי בוער בכם. ומפה יצאו דברים מופלאים, מופלאים. אה, אני יודע שהרדיו את לא, אולי ברדיו הקודם, אבל התארחת אצל מוטי גרנר, שמעתי חלק מהתוכנית. התארחת בעבר, אצל מוטי גרנר, לא התארחת? אני לא זוכרת. אז לא? אז אני יכול להיות שאני... זיכרוני לא... זהו, בדיוק. זיכרונך מטעה אותך כנראה. משהו, לסיום, מה את מאחלת לאורנים, בואו נגיד, בעשור הקרוב, אנחנו בתקופה מאוד מאתגרת של מגפה עולמית וכולי. אני מאחלת לאורנים, כן. סטודנטים מבולבלים שלא יודעים פחות או יותר, ואנחנו מנסים לעשות סדר בבלאגן. כיוון שאנחנו חיים עכשיו בעולם, כל כך משתנה, אבל קצת נותן לנו... כשאנחנו מסתכלים בפרספקטיבה, אז יש פה שיעור מאוד גדול. ואני מקווה שהורנים תלמד את השיעור הזה. שתדע להיות חלק ממנו, ולעולם, לעולם לא לשכוח את מה שהיא הייתה. זאת אומרת, מה שהיא הייתה, אני מתכוונת, בעשורים... כן, ברור. הקודמים... אבל זה, אשתי אמרה לי אתמול בערב, זה אי אפשר לקחת את זה. את זה, זה אי אפשר לקחת. זה אבל, יחידה מובחרת. אבל, אבל להמשיך הלאה... לדעת לחיות בתוך שינוי, ו ותמיד, תמיד, תמיד לראות את הסטודנטים שבאים לאורנים. שיבואו כמה שיותר. כן. תמי לבנה, היה כיף איתך. תודה. גם לך. תהני מהחופש הגדול. <laughs> <laughs> הוא גדול והוא נפלא. הוא <laughs> נפלא, בדיוק. תודה. 70 על 70, 70 הסקתים על 70 שנות אורנים.